מה הייתם אומרים על חיים בישראל כשמסביב, מהמכונית ועד האוהל, מורידים לכם את הטמפרטורה ב-15 מעלות באוגוסט למשל? אנחנו צפינו פה את הגג, קצת מהדשבורד ובחלונות האחוריים. לא מרגישים פה שום דבר חם. תיגע בזה, זה נהדר. זה קר יותר מהסביבה. אז זה החומר ציפוי הזה בעצם, הוא מוריד טמפרטורות? זה חומר שכשהוא נחשף לשמש, מתחיל לקבל כוח קירור אקטיבי, שטמפרטורה שלו יורדת מתחת לטמפרטורת הצל. בואו נכניס את זה גם למערכת קוונטמילט. מה שאתה רואה פה זה בעצם איזשהו פלח של מתכת, והלבשנו עליה את המוצר שלנו. אתה יכול להרגיש כמה המוצר שלנו דק. זה מרגיש כמו איזשהו ניילון כזה, זה ממש באובי הזה, אבל מה זה בעצם החומר הזה? המטרה שלנו בעצם זה שהמוצר יהיה טיפש, זאת אומרת, אתה לוקח, אתה מחבר. על כל דבר. כל דבר, מדביק, מחבר, אבל הפנים שלו מאוד מתוחכם. בעצם מדובר פה לעתים ביותר מ-12 שכבות שונות ו-4 טכנולוגיות שונות. זה אולי נשמע מסובך, אבל השורה התחתונה ברורה. ככל שבחוץ חם יותר, כך המשטחים המצופים באותו חומר שאותו פיתחה החברה מקררים יותר ומצליחים להוריד בין 10 ל-15 מעלות. זה הרכב שלך, בבית. זה ממש הרכב הרגיל. וזה עוד רכב לבן שהוא למעשה נכון. קצת יותר קר מרכב כהה. טמפרטורה פה בפנים עכשיו 49.4. זה רכב רגיל שבעצם ציפיתם אותו מלמעלה. וואי, זה ממש מדהים. נכון. ואין פה שום מזגן שעובד, זה לגמרי בעצם... אנחנו לגמרי תחת השמש, צהרי היום. ובעצם אני יכול לראות כאן שכרגע הטמפרטורה היא 36 מעלות, כששם ראינו כמעט 50, 49 ומשהו, וזה רק כתוצאה מאותו בידוד שאנחנו רואים למעלה. נכון. בלי יריעה, כמו שהיא, והנחנו אותה פה על האוהל שלנו. בוא ניכנס לאוהל. יאללה, בוא תפתח, בוא נראה. בוא נרגיש איך... אוהל רגיל לגמרי. איך זה מרגיש בפנים? אוהל ירוק. שעה כמעט אחת בצהריים, שיא החום, ופה ממש מרגישים כמו בתוך מזגן. אפשר לשהות בנעימות. וזה רק כתוצאה מאותה כיפה שאתם בעצם הוספתם. בעצם הכיפה הזו, כל חום שנוצר קצת בתוך האוהל עצמו, שואבת אותו בעצם אליה ומפולטת אותו אחר כך כקרינה. בתוך החדשני קריטי גם בעוד תחום שעלה יותר מדי לכותרות. אנחנו יודעים להוריד בין 10 ל-15 מעלות מטמפרטורת הרכב. אנחנו יכולים להאריך את החיים של מי שנשאר ברכב בערך שעה, אפילו פחות משעה, ל-12 שעות למשל. זה מאוד מאוד משמעותי, זה מציל חיים. האמת היא שיש לנו עניין רב מאוד מייצרני מכוניות, גם מחברת פולקסווגן, גם מחברת יונדאי. העניין מרחבי העולם הוא אדיר. גם בארץ יש בעצם העיר הראשונה, שמעוניינת לעבוד איתנו, זה ראשון לציון. מה יהיה בראשון שיהיה שונה מערים אחרות? ראשון תצטרך פחות מזגון. כשאתה תלך ברחובות של ראשון, אם יהיה את החומר שלנו, הרחובות יהיו יותר נעימים. פשוט בלי שום קשר לזה שאוגוסט עכשיו וחם, אתה בעצם תהיה גם שם בצלילת טמפרטורה? ראשון תהיה ב-10 מעלות יותר קרה, אם יתעדכן את הטכנולוגיות שלנו. אירבוס פנו אלינו. אמרנו, יש לנו בעיה. אנחנו מוצאים המון המון אנרגיה. בשביל קרר את התנוסים, שאנשים לא ימותו לי בפנים. לא כשאני באוויר, כשאני פה על הקרקע. עשית ציפוי שמתאים כמובן בהתאמה טכנולוגית מבחינת התקנים של הטיסה, יש לך 20 מעלות פחות. הכמות אנרגיה שזה חוסך למטוס הוא עצום. תגיד, איפה עוד אנחנו יכולים לראות את הדברים האלה לדעתך כבר היום או בעתיד? איפה, באיזה יישומים? כן. היישומים הם אינסופים. יש לך לוויין ואתה רוצה לקרר אותו. ועכשיו יש לך השמיים, נגיד, פנויים לצורך העניין. אתה משדר את הלייזר שלך מהקרקע, מקרר את הלוויין. אין המון אנשים שיודעים את מה שאנחנו יודעים ואיך שאנחנו יודעים לעשות את זה. בעולם שהולך ומתחמם, אין ספק שקירור כזה, כמעט טבעי, שנגזר מטכנולוגיה ישראלית, הוא באמת מעניין וחשוב במיוחד, וכנראה הולך ומתרחב לעוד הרבה מאוד תחומים אחרים שקשה כרגע אפילו לדמיין אותם. אם השמיים היו גבול, לא היינו יכולים להגיע לחלל. זה הרבה מעל, אתה אומר. הרבה מעל. אז יש להם לשאוף. בהחלט. זה פורץ דרך. הישימות של הדבר הזה, והטכנולוגיה פה, טכנולוגיה כחול לבן פרופר, פנטסטית.